ערב טוב לכל המאזיני וצופי COL. השבוע פרשת נוח, כולם עסוקים בעיקר בתיאור המבול והתיבה ומה שהיה בתוך התיבה. אנחנו היום נתמקד בסיפור מוזר ומעורר עניין שהיה אחרי צאתו מהתיבה. אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הציווי צא מן התיבה, והטיל עליהם את הציווי פרו ורבו, מילאו את הארץ וכו', מספרת לנו התורה בפרק ט' פסוק י', מה עשה נוח מיד בצאתו מהתיבה? מה היה הוונויה חולך לדרכוי שלו? ספרת התורה, ויחל נוח איש האדמה, ואיתה קרם. ויש מן היין, וישקר מהשיקור, ויתגל בתוך אוהלו. הגיע למצב שנהיה עירום. ויר חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ. הלך לספר להם חדשה מעניינת. ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, כדי שהם לא יסתכלו במצבו של האבא. ויחסו את ערוות אביהם, ועוד פעם כתוב בפניהם אחורנית. וערוות אביהם לא ראו, בניגוד לחם. הבה נראה את רש"י. רש"י מתעכב פה על מילה, ביטוי מיותר, ופניהם אחורנית. שואל רש"י, למה נאמר פעם שנייה? הרי אמרת שוילכו אחורנית. אז הם הולכים ברוורס, שהפנים שלהם בניגוד למראה של אביהם. אז למה כתוב עוד פעם בפניהם אחורנית? אז הוא אומר, מלמד כשקרבו אצלו, הם הלכו אמנם ברוורס. אבל כשהם הגיעו אליו ורצו לחסות אותו, הם היו צריכים להפוך את עצמם, שיוכלו לחסות אותו. ואז הם יראו את ערוות אביהם, אז הם שוב הפכו פניהם אחורנית, ורק הגוף שלהם היה כלפי הכיסוי, והם לא הסתכלו, פנו אחורנית. אז לכאורה רש"י ענה על השאלה. אבל המפורשים שואלים, הוא ענה רק למה כתוב עוד פעם פניהם אחורנית, אבל הוא לא ענה על ייתור אחר. למה כתוב וערוות אביהם לא ראו? הרי זה מובן, מאליו, שאם פניהם אחורנית, אז הם לא יכולים לראות את ערוות אביהם, אז הממשלה צריך לכתוב את זה. יש על זה שיחה של הרבי מאוד יפה, שהתמצית שלה הוא תורה של הבעל שם טוב. שהבעל שם טוב אומר שאם אדם רואה גנאי בזולתו, זה סימן שהגנאי הזה קיים בו עצמו. הוא נותן משל, כמו שאדם מסתכל במראה, הוא רואה שפניו של זה שנשקף לו במראה מטונפות. מה זה אומר? שהפנים שלו מטונפות. לכן אתה רואה בראי, הזולת הוא ראי שלך. אתה רואה בו גנאי? הראו לך משמיים את הפרצוף שלך. אז מילא הוא צריך לדעת לקחת את זה לעצמו. ככה תורת הבעל שם טוב. שואל על כך הרבי, מה הבסיס לזה? בפשטות הבסיס לזה זה עניין של השגחה פרטית. מה קרה שמשמיים גלגלו שדווקא אתה תבחין בגנאי שבזולתך ולא מישהו אחר? כי רצו לרמוז לך משמיים שלך עצמך יש את הפגם הזה. רגע, אז למה עשו את זה דרך השני?
מסבירים על זה שזה על דרך כמו התוכחה של נתן הנביא לדוד. הוא דיבר איתו על משל כבשת הרש, כשהוא חרט את דינו של הזולת, העשיר הזה, החצוף, אז הוא אמר לו, אתה האיש. פסיכולוגית, אדם קשה לו לקבל ביקורת על עצמו. אז מראים לו את הזולת, ואז הוא מבקר אותו, ומזה הוא מבין שהוא בעצמו סובל מאותו פגם. זה הבסיס של תורת הבעל שם טוב. שואל ככה, רבי, מה ראיה? למה זה חייב להיות שזה שהראו לך את הגנאי של הזולת, זה כדי לעורר אותך על הפגם שלך? תיאורטית ייתכן שלך אין בכלל פגם כזה. למה הראו לך משמיים? נכון, בהשגחה פרטית. שמה? שאתה תתקן את הזולת. ראו משמיים שהתפקיד שלך הוא לתקן את הזולת בפרט הזה, ואם לא תראה את הגנאי שלו, לא תדע מה לתקן בו. אז לכן הראו לך, אז למה זה כל כך ברור שאם אני רואה את הפגם בזולת, סימן שפניי מטונפות? כך שואל הרבי. הוא עונה תשובה פסיכולוגית מאוד מעניינת. הוא אומר, תלוי איך אני מגיב כשאני רואה בזולת את הפגם. אם אני שם לב שכל התגובה שלי היא רק כשאני רואה את הפגם, אני מיד חושב, מה יש פה לתקן? איך אני יכול לתקן אותו? איך אני יכול לחסות? זה כל העיסוק שלך? סימן שבאמת משמיים רצו רק שתחסה את הפגם הזה, תתקן אותו. אבל אם אתה מבחין שאתה נהנה מלראות את הפגם, ואתה מרחל על זה, ואתה לועס את זה בעסיסיות, תראה איזה פגם יש בזולת, זה סימן שאתה בעצמך יש לך את הבעיה הזאת. אז הוא אומר, הנה תראו פה, שם ויפת גם הבינו שסיפרו להם את זה כדי שיתקנו. אז מה הם עשו? בלי לדבר. לקחו את השמיכה, את השמלה, והלכו וכיסו. חם הלך לרחל על זה. לספר חדשות עסיסיות, זה מראה על נבזותו. אפשר לתת איזה משל, לפעמים אדם בא לרופא, ויש מקרים שצריכים להראות לרופא מקומות צנועים בגוף, כדי שהוא ידע מה לרפות. אז רופא נורמלי, הוא לא עושה מזה עסק, הוא פשוט מתייחס נקודתית לפצע, לדבר, ומרפא. אבל אם אותו רופא הולך ומרים טלפון לחברה ומתאר את כל מה שהוא ראה שם וזה, זה סימן שחולה בנפשו הרופא הזה. אז זה הסיבה שכתוב אצלו, אז אכן הרבי פירש מה פירוש, ואת ערוות הרביעים לא ראו, הרי זה מובן מאליו, אז הוא אומר, זה שפניהם אחורנית, אני מבין שפיזית הם לא הסתכלו, על מצבו של אביהם שהיה עירום. אבל זה שכתוב את ערוות אביהם לא ראו, מפרש הרבי, הם לא ראו ערוותיות בהנהגה של אבא שלהם. הם לא פירשו את זה לגנאי, הם עשו מה שצריכים לעשות, כיסו אותו, הם לא ראו בזה גנאי וערוותיות, והוא ראה בזה גנאי. עד כאן משיחתו של הרבי. אבל אחרי שלומדים את השיחה הזאת, נשאר משהו טעון הרחבה. מה היה שם? האם היה שם איזה גנאי ושם ויפת פשוט התעלמו מזה? או שהם ראו את ההתנהגות של אביהם מזווית חיובית? מה בעצם היה הגנאי פה? קורה שבן אדם נופל לו הבגד בשינה. אז מה יש פה? אז או שהוא מדבר על זה או שלא, אבל מה שייך לדון פה? כאילו יש פה במייקה מיפליגי. זה אומר שהדבר הזה זה ערוותיות, וזה אומר שלא. מה היה כאן השינוי בתפיסה
של שם, של שם ויפת מול התפיסה המגושמת של חם? זו שאלה אחת. שאלה שנייה שמאוד מציקה פה, לפני שנכנסים לעומק העניינים, זה נראה סיפור מוזר. מה התורה מתעסקת באיזה מציצנות ילדותית של חם? שאלה, היא אומר, סיפר, מה יש פה לספר, מה קרה? זאת אומרת, זה מעניין. למה התורה צריכה להתעסק בכזה מין שטות? כדי להבין את זה, ואז נבין גם כן מה עם זווית הראייה השונה, שמה שהוא ראה גנאי והם לא ראו גנאי. אז צריכים קודם להתקשר להבנת הרקע של כל האירוע הזה של ההשתקרות של נוח. צריכים להבין שנוח יצא מהטבעה, הוא סבל מהלם טראומטי כפול. צד אחד, הוא נכנס לדיכאון וייאוש טוטלי מהשואה שנגרמה מבדלנותו. וזה תסכל אותו. למי שיש חוש דמיון, הוא יצא מהטבעה מצד אחד, ברוך השם, הגוי מלך היום הם טועים, ושגמלה אני טועים. אתם יודעים מה הוא ראה שם? ערימות, ערימות של גוויות. והוא עשה חשבון שכל זה, זה בגלל שאני לא התייחסתי לדור, הייתי צדיק לעצמי, אז הוא כל כך היה מיואש, שהוא לא ראה תכלית להמשך קיום האנושות. זה דיכא אותו עד מוות. מצד שני, היה פה עוד טראומה. המעבר מהאטמוספירה הניסית הרוחנית ששררה בתיבה, שם הם היו שנה שלמה מופשטים לגמרי מתאהבות. כבר שנכנסו לתיבה אמרו להם, אנשים לחוד, הגברים לחוד. והיה אסור להם לקיים יחסי אישות בתיבה. וזה לא רק בגלל חשש לפיצוץ אוכלוסין בתיבה. וזה היה מין אווירה של ימות המשיח, אווירה רוחנית, שלא שייך שם העניין עם גשמי. הכל שם היה למעלה מהטבע. אז הם היו ככה שנה שלמה באטמוספירה כזו רוחנית, ואיך שהם יוצאים, מקבלים פקודה. צעתה ואשתך מכאן שהותרו בפריה ורביה, ונצטבו. הורו, בפקודה. מעניין נוח, כבר שהוא נכנס לטבעה, הוא הבין שיהיה כאן משך זמן, ויחיו באטמוספירה ניסית, רוחנית, אז הוא כבר בכניסתו לטבעה חשש, שכשהוא יצא מהטבעה, מצבו יהיה כמו קודם חטא עץ הדעת. שלא היה להם שום תאוות. הם יהיו מופשטים מתאוות נשים בכלל. והוא מאוד חשש מזה כבר בכניסתו. הוא הכין את עצמו לקראת זה. איפה רואים? על הפסוק הראשון שקראנו עכשיו, ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם, אומר רש"י, ויחל עשה עצמו חולין. שהיה לו לעסוק תחילה בנטייה אחרת. אחרי זה הוא ממשיך, והיית קרם. מאיפה הוא נטע קרם? מאיפה היה לו שתילים? אז אומר רש"י, כשנכנס לטבעה, הכניס עמו זמורות של גפן ואיחורי תאנים. כל המפורשים מדברים על זה, מה הוא ראה להכניס בטבעה דווקא שני מינים אלו? גם קשה להבין מה חולין יש בנטיית קרם יותר מנטייה אחרת. אם הוא היה אומר, מה אתה הולך לנטוע קרם? לך תלמד דף היומי. הייתי מבין, הוא רוצה שהוא יהיה כהלניק, שלא יעסוק בחקלאות.
אבל אם הוא כבר במילא נוטע, לא, לא יפה, היית צריך לנטוע נטייה אחרת. מה נטייה אחרת יותר טובה ולמה זה חולי? אפשר לומר שיות והוא ידע שמצבו בצייתו מהטבע יהיה, גם כתוב, אני כתוב במפורש בחז"ל שיוצא נוח מהטבע, עולם חדש רע, כמו לפני חטא עץ הדעת. הוא חשש באמת שהוא לא יצליח לרדת לגשמיות של העולם. אז לכן הוא הכין זמורות של גפן, שלפי דעות מסוימות עץ הגפן הוא עץ הדעת, שהוא מביא לחדש את התאווה של טוב ורע, והוא איתה הגפן, אז הוא יוכל לחדש בעצמו את התאווה להוליד ילדים. שוב, למה צריך לחדש את זה? בשתי סיבות. א', הוא התייאש בכלל מללדת דור נוסף, אחרי כל מה שקרה במבול, לא בא לו בכלל להמשיך את הדורות הבאים. דבר שני, גם מבחינה נפשית הוא היה כל כך מופשט, שהוא לא שייך בכלל להולדה. אז הוא הכניס זמורות של גפן. מה עם יחורי תאנים? כאן יש דבר רמז מעניין. הוא הכין לעצמו עלי תאנה, למקרה שהוא ייקשל בתאוותיו, ויפול, כמו אדם הראשון, אני אזדקק לכיסוי, אז יהיה לו עלי תאנה. מה קרה בו כשהוא יצא באמת מהתיבה? לא היה בו כוח נפשי לקיים את הציווי ברור. משתי הסיבות שהזכרנו. הייאוש, ממה שקרה, והמופשטות שלו מחיי החומר, שהוא לא מסוגל להגיע לתאווה גשמית. אבל הוא נאמן לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ציווה, ברור ברור. רש"י אומר שמה, שזה לא רק היתר אחרי האיסור שהיה בתיבה, אלא זה היה למצווה. הוא חייב. מה עושים? איך הוא יעורר את יצרו? אז לכן, בנטיעת הגפן הזאת, שמטרתה הייתה שדרכה יתעורר יצרו, עם תאווה, בזה גוף הוא עשה את עצמו חולין. הוריד לעצמו את הרמה שהוא לא יהיה כל כך קדוש ומופשט מחיי התאווה. זה מזכיר וורט של הקוצקי רבל. אצל יעקב אבינו כתוב שהוא רצה לעזוב את לבן, אז הוא אומר לו, הווה את אשתי ואבוה אליה. זה מילים לא מתאימים לאדם כמו יעקב. מילא, הווה את אשתי ואבוה אליה. אתה צריך לפרש לו, בלי שתפרש לו, הוא לא יודע למה אהבה את אשתי. אז אומר הרבי מקוץ דבר מדהים. רש"י במקום אומר, למה הוא אמר ככה? הרי קל שבקל אם לא מדבר ככה. אומר רש"י, להוי לי תולדויס עומר קיין. של הקוצקר, אז מה? זה מה שהוא התכוון, להוי לי תולדויס, למה הוא חייב לדבר? הוא יגיד, אהבה את אשתי, ו... למה אתה צריך את אשתי? להוליד תולדות, אבל למה צריך להגיד מילים כאלה? אז אומר הקוצקי רבי, ינקו אבינו היה כל כך מופשט מחיי תאווה, שהוא לא היה מסוגל להגיע לחיי אישות. רק על ידי שהוא דיבר ככה, אז הוא התגשם והתעורר בו היצר. אז זה בעצם מה שעשה גם נוח, כדי לקיים מצוות בורו. אז למה חז"ל מאשימים אותו, שהיה צריך להתחיל בנטייה אחרת? מתכוונים לרמוז, נטייה אחרת זה היחורי תאנים. למה יותר טוב להתחיל בזה? התאנה מזכירה את כישלונו של האדם הראשון. וכשזוכרים לפני שאומרים לחיים, לפני שמשתכרים, זוכרים את העלוליות של ההתבזות, זה גורם שלא יורדים לדיוטה התחתונה.
זה מזכיר למי שמכיר בגמרא, יש דין שאדם מועד לעולם גם כשהוא ישן. אז אם אחד ישן על ספסל, והיו מונחים שם כלי קריסטל יקרים, הוא באמצע השינה פשט את רגליו, והם נפלו ונשברו. לכאורה הוא אנוס, הוא ישן. אז אומרים באמת שזה תלוי, אם הם לא היו שם הכלים בשעה שהוא הלך לישון, אז הוא באמת אנוס. בשעת השינה הוא לא יכול להבחין. אבל אם בשעה שהוא הלך לישון הכלים היו שם, אז בתת מודע שלו הוא נזהר לא לפשוט את רגליו. ואם הוא לא נזהר, הוא אשם. אז כאילו חז"ל אומרים, זה שרצית לחלן את עצמך כדי שתוכל לקיים פרייה ורבייה, בסדר. אבל היית צריך להקדים קודם את הטעינה, שהיא תזכיר לך זהירות עם השתייה. אבל מה קרה בסוף? שתה. ולא סתם שתה. הרבה. תראו מה אומר רש"י על המילים והתגל בתוך אהלו. אומר רש"י אהלו, אהלו כותבים עם וו. אבל בפסוק כתוב הניקוד הוא אהלו. אבל ההי שבסוף זה נשמע כמו אהלה. אהלה יכול להיות לו שני פירושים. האוהל שלה, אבל יש גם בתנ״ך ששומרון, עשרת השבטים שהיו בשומרון, שגלו, הם נקראים אוהלה. מרש"י, אוהלה כתיב, רמז לעשרת השבטים שנקראו על שם שומרון, שנקראת אוהלה. למה הם גלו? על עסקי היין. איך אתה יודע? שנאמר, השוטים במזרקי יין. רש"י רומז פה, נוח לא סתם שתה בכוסיות, הוא שתה במזריקים, ישר מהבקבוק, שתה שתייה חמורה. מה קרה בסוף? והתגל. מעניין, למה הוא שתה כל כך הרבה? הנה מה שאמרנו קודם. יש פסוק שאומר, תנו שיחר לעובד, באלף, ויין למראי נפש, ישתה וישכח רישו. רישו הכוונה העוני שלו, המצוקה שלו. מצד אחד הוא שתה כי הוא רצה לעורר תאוותו, שהיין מעורר את התאווה, כדי שהוא יוכל לקיים פרו ורבו, לרדת מהמופשטות שהיה בכל השנה של התיבה. מצד שני הוא גם רצה להטביע את היגון של הייאוש שלו מזה שהוא התייאש מהמשך קיום האנושות. ובשביל שתי הסיבות ההופכיות האלה, הוא סבא הרבה יין. מה קרה? והתגל. מעניין. הפירוש של רש"י הזה מעניין. נכון שמבחינים שיש פה קריא וכתיב, כתוב או לא, שלא, אבל בכתיב כתוב עם היי, או לא. ומי שזוכר, רש"י עצמו, במקרה מאוחר יותר, אצל אברהם אבינו כתוב וית או לא, גם שם כתוב וית או לא, אבל עם היי. אומר רש"י שתחילה הוא נטע אוהל של אשתו. ההי הזאת מרמזת, שלפני שהוא נטע את אוהלו שלו, נטע את אוהלה שלה. למה רש"י לא יכול להגיד כאן אותו דבר? ובאמת רבינו בחיי אומר במפורש כך. רבינו בחיי באמת אומר שהכוונה היא בתוך אוהלה של אשתו. שמה הוא התגלה. מעניין שרש"י אומר כזה דבר רחוק. עולה, זכר לשומרון, שהיו שותים במזריקי יין, למה לא פירש פשוט בעולה של אשתו? כי רש"י אמר לעצמו, אם הוא היה, א', הוא לא רוצה בכלל להיכנס לעולה של אשתו, אמרנו שהוא לא רוצה בכלל פרייה ורבייה אחרי מה שקרה במבול. שנית,
אם הוא היה באוהלה של אשתו, חם לא היה מעיז להיכנס שם. בטח שלא לעשות לו מה שעשה לו, שתכף נלמד. לכן רש"י אומר, הוא התגלה בתוך אוהלו. הוא בכלל לא הלך לאוהל של אשתו. ועל המילה ויתגל, אומר רש"י לשון ויתפעל. בפשט רש"י מתכוון להגיד את המשקל של המילה, יש פעל, נפעל, פיעל, אז ויתגל ויתפעל. אבל בחסידות אפשר להסביר את זה, ויתגל, הספיילוס שלו הגיע לאיסגלוס, המידס, הטייבס, שנכנסים להתפיילוס, זה על ידי היין. זאת אומרת, היין גרם לו להתעוררות התאווה שלו. אז למה כתוב עם ה' אוהלו, אוהלה, ומצד שני אומר מזרקי יין? כאילו מה שרוצה לרמוז, באמת הוא לא היה באוהלה, הוא היה באוהלו. זה שכתוב עם ה' בדמיונו הוא ראה את עצמו באוהלה, כי הוא שתה הרבה יין, והיין מעורר את התאווה, כמו שאומר רבינו בחיי במפורש. ואז מה קרה? כשחם הבחין בזה, הוא נחרד. הוא נחרד מהמחשבה, אוי ווי, אוטוטוט אבא הולך להוליד בן רביעי נוסף. הוא חשש שמרוב היין שהוא השתכר, הוא באמת לא רצה להיכנס לאוהלה של אשתו. אבל אולי מרוב היין הוא ישכח מהייאוש שלו, ועוד מעט הוא ייכנס לאוהלה של אשתו, ואז הוא כבר לא יוכל לעצור אותו. מה עושים? אז לכן הוא החליט בצורה נחושה, חם המתואב הזה, הוא עשה פה מזימה נוראית. הוא החליט למנוע ממנו את ההולדה בכל מחיר. איך? אז יש לנו רש"י. על הפסוק שאומר, וירא נח את אשר עשה לו בנו הקטן. מה עשה לו? בהתחלה לא כתוב כלום שעשה לו, כתוב רק שהוא ראה והלך לספר. אומר רש"י, שתי דעות יש. יש אומרים סרסו, זאת אומרת הוא פגע פיזית בעברי ההולדה שלו, יש אומרים רבעו, זאת אומרת שהוא ביצע באביו משכב זכור, ועל ידי זה הוא השחית את זרעו לריק, כדי להרגיע את יצרו. אז עכשיו אנחנו נבין מה פירוש וירא חם את ערוות אביו. מה, סתם שהוא ראה? איך אומרים, הוא אף פעם לא היה במקווה עם אבא שלו? מה יש פה לספר? מה הסיפור? לא מדובר פה בטיפשות ילדותית. הכוונה, זה מה שהרב הסביר שם בשיחה, תלוי איזה זווית אתה מסתכל על זה. כולם ראו שנוח השתכר, גם שם ויפת ראו את זה. הוא ראה בזה ערוותיות. במעשה של האבא שלו, הוא רואה בזה גנאי, ערוותיות. מה הוא הולך להגיד לאחים שלו? אני מנסה לדמיין מה הוא אומר להם. תראו, תראו מה זה. זקן בן 600. לאחר שנה שלמה של פרישות, וקדושה, הולך בזדון, מלעיט את עצמו עם מזרקי יין, כדי לגרות את תאוותו. זאת אומרת, הוא הסתכל על זה כגנאי, זה נויח הצדיק, וזה הוא מונח. שם ויפת אבל, הם הבינו מיד מה קרה פה. הם הבינו שההשתכרות שלו באה, לא בגלל שהוא חיפש את האבטנות, כדי שיוכל לקיים את הצו של בוראו למרות יאושו מחד, ולמרות פרישותו המופלגת מאידך, הוא רצה לקיים רצון בוראו.
מעניין, יש לי הרמז מדהים. ופניהם אחורנית, בפשט הכוונה, שהם סובבו את ראשם, כדי שלא יראו את המראה של אביהם איכשהו לבגדים. אבל שאלנו קודם, זה כבר מובן מאליו. אפשר להגיד, ופניהם אחורנית, לפרש את זה בצורה פסיכולוגית. הם הסתכלו אחורנית לגורם, מה הרקע שהביא את אבא להשתקרות הזאת. אז הם הבינו אותו טוב. הבינו א' שהוא לא יוכל לקיים פרו ורבו עד שהוא לא יצא מהייאוש הזה, ועד שהוא לא יעשה את עצמו חולין וירד למטה כדי להגשים את תאוותיו שיוכל לעשות פרו ורבו. אז הם לא ראו את זה כגנאי בכלל. זה ההבדל בזווית הראייה. עכשיו, למה חם לא ראה ככה? כאן באה תורת הבעל שם טוב. אם אתה מתענג בעסיסיות על הפגם של הזולת, במקום להתעסק רק בפרקטי לתקן, זה סימן שאתה בעצמך מתואב. וכולם יודעים שחם עצמו היה נכשל בתיבה. כולם, אפילו בעלי חיים, לא שימשו בתיבה. חוץ משלושה, אחד מהם הוא חם. בגלל שהוא היה כזה חם בתאוותיו, לכן הוא פירש את אביו גם ככה. זה הנבזות שלו. מזימתו, הוא הגיע למזימתו. השאלה היא, בשביל מה התורה, אפילו אחרי כל ההסבר הזה, בשביל מה התורה צריכה להתעסק בזה? היה מה שהיה שם ביניהם, מה, למה אנחנו צריכים לדעת מכל הסיפור המוזר הזה? והתשובה בדרך הפשט היא מאוד פשוטה, זה בא לענות על שאלה מאוד קשה. נוח היה כזה צדיק, כשהוא יוצא מהתיבה, הוא מקבל מבוראו נבואה. ציווי, פרובו. אנחנו רואים שאחרי המבול הוא לא הוליד כלום. מה קרה? לא בגלל שהיה זקן מדי. אם בגיל 500 הוא הוליד, אז בגיל 600 זה כאילו אחד אחרי גיל 30, בגיל 40 הוא הוליד. לא, בתקופות האלה זה לא היה גיל כל כך גבוה. מה קרה שנוח הצדיק לא מקיים רצון בוראו? הוא אמר לו פרובו. אז התורה מגלה לנו בצניעות ככה, בין השיטים, שהוא לא אשם בזה. זה לא אשמתו. חם במזימתו גרם לאביו שלא יוכל להוליד בן רביעי. עכשיו, איך הוא גרם את זה? על זה נחלקו חז"ל, חלק אומרים שסרסו פגע בעוברי ההולדה שלו, וחלק אומרים רבעו. שמה צריכים שני פירושים? הסדר בפירושים הוא מאוד פשוט. הכי פשט זה להגיד שסרסו. למה? כי אם הוא רוצה באמת למנוע מאביו להוליד בן רביעי, מה יעזור שהוא רבעו ו... השחית את זרו כרגע, בעוד שבוע הוא שוב ילך ויוליד בן, אז לא פעלת כלום. אז לכן הפירוש הראשון אומר, סירסו פשוט פיזית פגע בעוברי ההולדה, והפך אותו לסריס, לא יכול להוליד. אבל קשה הפירוש הזה. קשה להניח שחם, למרות כל מה שאנחנו יודעים עליו, ואל תשכחו שהוא אחד משלושת אלה שניצולו בתיבה, הוא מוזכר בתורה, חם ילך לפגוע באביו באופן בלתי הפיך, לא רק מצד הבעיה של כיבודיו, זה עניין ששפיכו סדומים. שתי סיבות, א', כל מי שלא מקיים פריה ורביה כאילו שופך דמים, כתוב בפרשתנו בסיפור הזה, ב', יש שיחה של הרבה שאני לא יכול עכשיו להרחיב בה, שהוכיח שאצל בני נוח
אפילו שפיכת דם בלי להרוג, רק פצע לעשות, זה נקרא שפיכוס דומים וחייב מיסה. אז קשה להניח שהוא יעשה דבר כזה נורא לאביו. אז לכן הדעה השנייה טוענת שרק רבעו. אז הוא השחית את זרו והרגיע את אהבתו, ואז הוא כבר לא הלך ללדת. אבל אז נשארת השאלה על הפירוש השני, מה הוא הועיל בזה? אז הוא עצר אותו רק לרגע זה, מה יהיה אחר כך? והתשובה היא מאוד מדהימה. נויח, צדיק הדור, שהוא היה השומר הברית היחידי, מעניין ששם כתוב על הברית של הקשת, זאת בריתי, כשהוא התפקח מיינו ונודע לו שחם המתואב הזה פגם בעוד ברית קודש שלו, אז הוא החליט שעם איבר שנטמע, הוא לעולם לא ישתמש יותר להולדת צאצאים, הוא לא מסוגל. אז יוצא, מעניין שהמפורשים ברש"י גם מתלבטים למה זה רבעו ולמה זה סרסו, הם מביאים גמרא שיש דעה שאומרת שהוא גם סרסו וגם רבעו. שהמוזר, לפי ההסבר הזה יהיה מובן, על ידי שהוא רבעו, פיזית, על ידי זה הוא סרסו ברוחניות. לא ממש פגע בעברי ההולדה שלו, אבל הוא הפך אותם לבלתי שמישים בעיני נוח, לא השתמש בהם יותר. אז הוא עשה לו סירוס רוחני, ובזה הוא עצר את ההולדה של הבן הרביעי. השאלה היא, שעכשיו אנחנו צריכים להתקדם לסיומה, מה כל כך הפחיד את חם? אם יוולד עוד בן, מה כל כך הוא עשה מאמצים כאלה למנוע את זה? ותראו מה רש"י אומר על ארור כנען. אומר רש"י, אתה גרמת לי שלא הוליד בן רביעי אחר לשמשני, ארור בנך רביעי להיות משמש זרם של אלו הגדולים. שואל רש"י, מה ראה חם שסרסו? מה אכפת לך שהוליד עוד אחד? אמר להם לאחיו, אדם הראשון, שני בנים היו לו, והרג זה את זה בשביל ירושת העולם. אבינו יש לו ג' בנים, הוא מבקש בן רביעי, בסוף יצא מחלוקת. מה, רק רבע מהגלובוס יש לנו? בסוף נריב ונהרוג אחד את השני? מי שיהיה לו זמן לעיין, הרש"י הזה יש בו שני מקורות, מקור אחד כמו שכתוב פה, מקור אחר כתוב שמנעת, אתה גרמת לי שלא הוליד בן קטן לשמשני. ויש מדרש אחר שאומר בן רביעי. ורש"י בחר, למה הוא בחר במילה רביעי? מה מיוחד ברביעי? לגבי השוואה לקין והבל. גם שם קשה, מוזר. קין הולך להרוג את אחיו, מה יש? רק חצי גלובוס שלי? אני לא מבין. כמה בן אדם יכול להיות לך חצי גלובוס? מה תאכל? שבע ארוחות צהריים? יהיה לך שמונה בתים? מה אתה עושה עם זה? על זה צריכים להריב? לא, חצי עולם לא מספיק לך? אז המפורשים מסבירים, אין לנו זמן להאריך, שהמחלוקת ביניהם הייתה אידיאולוגית. קין רצה את כל קנייני העולם הזה, קרקעות. והבל רצה את כל ענייני עולם הבא, מטלטלים, המצוות, אפשר לטלטל אותם לעולם הבא. הרכושנות של פה אי אפשר, הוויכוח היה אידיאולוגי ביניהם. ויש לומר על דרך זה שגם כאן, הוויכוח של חם לא היה ויכוח רק על נדלן, כמה אחוז מהגלובוס יש שייך לי, היה פה ויכוח מהותי. וכאן אנחנו נסביר משהו על דרך החסידות. שלושת הבנים שם, חם ויפת, הם שלושת הגזעים הבסיסיים שמהם יצאו כל האנושות.
שם זה העמים האסייתיים, העמים האסלאמיסטיים, אללה ווחד. יפת זה העמים האירופיים, הלבנים. וחם זה העמים האפריקניים. אבל כרגע אני לא מתכוון להיכנס להבדלים הגזעיים של מבנה הפרצוף וצבע האור, אלא משהו עמוק יותר. שם מייצג את העמים שמאמינים במונותואיזם. יש להם הרגשה של השם אחד, ומזה נובע שיש להם מצפון מוסרי, ומזה נובע שיש להם תבונה אמונית. זאת אומרת, הוא מבין שאי אפשר לבירה בלי מנהיג. יפת, העמים האירופיים, הם הרציונליים והאסתטיים. הם דוגלים במדע ואומנות. לכן אצלהם עובד לא כל כך המצפון, אלא הלוגיקה התועלתנית. מה אומר השכל, איפה מרוויחים יותר, איך בונים בניין יותר יפה. גם במדע עצמו, המבנים המתמטיים, המבנים הפיזיקאיים, זה מה שמרשים אותם. ולכן יש להם רגש לסימטריה, יפת, יפה, תיאטרונים, חם, העמים האפריקנים, הם הנהנתנים. הם עושים רק הנאות אישיות. החושניות, זה מה שמשפיע עליהם. חומרנות. דרך אגב, זה מתאים על פי חסידס, זה בריא, יצירה ועשיה. השם זה עולם הבריא. עולם הבינה, להבין שיש בורא עולם. יפת, עולם המידס, יצירה. שש. השישייה של המידס זה גם השש של הקונסטרוקציה. יוון גימטריה 66. ואילו חם זה המין של עשייה. בגושמים. בחסידס כתוב שזה לא רק בחלוקה באנושות, אלא יש את זה גם כן בתוך האדם עצמו, בכל נפש ונפש, יש גם את העניין הזה. בכל יצור יש את הצלם אלוקים שלו, שהוא מרגיש שיש אלוקים בעולם. מזה נובע צו מצפוני. אחר כך יש יפת, זה הרובד הרציונלי שיש בכל אחד מאיתנו, והוא מעריץ את התועלתיות ואת התכלס שיש בטבע. חם, זה ההתלהבות אחרי טייבס גשמיס, שהם לא מתחשבים לא רק בדת, הם לא מתחשבים אפילו לא במצפון, וגם לא בתועלת. הטייבס הורסות את הבן אדם. ולא אכפת לו, עיקר טייבס. אז מה קרה? מה המשותף לשלושתם? שלושתם נולדו קודם הזיכוך. הרי המבול בא לזכך את העולם, כידוע, לטהר אותו, ב-40 יום של מים, 40 שעה של מקווה. הם אמנם היו הסולת מכל הפסולת של דור המבול, הם היו הסלטה ושמנה, אבל הם עברו זיכוך במבול, אבל הם נולדו קודם המבול. וזה משייך את כל השלישייה לעולם הישות, כמו שבחסידות כתוב, בריאה, יצירה ועשייה, שלושתם הם יש. שאלה באיזה רמה יש, אבל הם לא אי, הם לא ביטו. אפילו שם שמייצג את המצפון הערכי, זה האני העליון של האדם, שדיבר עליו. פרויד, שיש באדם כזה רגש, אני עליון, לא אגואיסטי, פשוט. ויש רגש של הקולקטיב, שהחברה צריכה את המצפון, כי אחרת היא תתמוטט, כן? אז לכן כל אחד משלושת התכונות הללו שהם שייכים לעולם הישות, יש פה דבר מאוד מעניין. כל אחד מהם שולט בתחומו
הוא לא נכנס לתחום של השני, הוא לא משיג את גבול חברו. המוסריות לא מפריעה למדע. המדע יכול להיות מדע גם אם הוא לא יהיה מוסרי. שניהם ביחד, גם המוסריות וגם המדע, אין להם כוח לבלום את החייתיות של חם שיש בכל נפש. הראיה, ביוון, התרבות יוון, היו כאלה פילוסופים, כאלה אומנים. ומה היה התרבות של מלחמת השברים שכיסחו שם בני אדם, וכולם נהנו ומחו כפיים משפך דם? לא קרב זה אל זה. זה הפילוסופי שלי וזה החיה שלי. אותו דבר הנאצים עם מחשימם, עם תרבותי, גיטה ושילר וניטשה, איזה מוזיקה, איזה אומנות, איזה פילוסופיה, זה לא מנע מהם לחסל 6 מיליון עם כפפות של משי לצלילי מוזיקת באך. אז ממילא הם לא מפריעים לחם. מעניין, יש הוכחה לזה. כשקרה הסיפור עם האבא, כשהוא הלך לספר לשם ויפת, הם לא הרביצו לו. מה עשית? אתה לא מתבייש? מילה אחת הם לא אמרו. פשוט לקחו את השמלה וכיסו. הם לא באו לשנות את חם, להשפיע עליו. גם לא האמינו שהם יכולים. הם עושים מה שהמצפון והרציונליות אומר לעשות. הבן הרביעי זה רמז לעולם האצילות. זה שנויח רצה כל כך בן רביעי, לא בגלל שהוא היה סיעודי. היו לו שם, למרות שרשי אומר שנויח היה צריך סעד לתום חוי, כן? אבל היו לו נכדים. אנחנו לא יכולים לעשות משהו. הוא חלם על בן רביעי שיוולד לאב תמים, צדיק תמים, והורתו ולידתו יהיו אחרי המבול. פוס, זה יהיה בן בדרגס אצילות. ואצילות, מי שלומד סידס, מבין שזה אוי למביטול לקדוש ברוך הוא. אפילו שם, זה שהוא מרגיש שיש אלוקים, זה לא אומר שהוא בביטול אליו. הוא מבין שיש אלוקים, צריכים לכבד אותו וזה, אבל את כל חייו הוא ייתן לאלוקים, מה פתאום? יש לי גם אני שלי. כשמתגלה הטיפוס של בן רביעי, שהוא כנגד אצילות, הוא אמור, האצילות אמורה לכבוש ולרסן, לשעבד, את המצפון של שם ואת המדע והתרבות של יפת ואת הטייבס של חם לכופף אותם אל הקדוש ברוך הוא. הוא לא יעשה תחיה ותן לחיות, וחם ידע מזה. אוי ואומר בן רביעי שום אופן לא, הוא ישנה אותי, הוא ירצה להחזיר אותי בתשובה, לא יהיה לי מקום בעולם. הוא לא יכול לסבול דבר כזה. לכן לא הייתה לו ברירה, אלא לבצע את מזימתו, אם באופן של סירוס פיזי, או סירוס רוחני, על ידי שהוא פגם בברית קודש של נוח הצדיק, הוא לא יכול יותר להשתמש עם זה להולדת. עכשיו, הסיום הוא מאוד מעניין. מה היה הכישלון של נוח? לו הוא היה זוכה, נוח, אז הוא בעצמו היה הדרגה הרביעית. כי כשהוא נולד, כתוב עליו, זה ינחמנו. חורה ינחמנו, אז איך צריכים לקרוא לו? לא כתוב, זה יניח לנו. זה ינחמנו. אומר רבנו בחיי, היו צריכים לקרוא לו מנחם. אז מה באמת, וגם הרמח"ל אומר שנוח בעצמו היה בסוד גואל. הוא היה אמור להיות משיח. מעניין, המילה משיח
אם אתה הולך על, לא על שלוש, על ארבע, אז יש לך מנחם, שהוא הרביעי, אחריו שם, יפת וחם. מנחם, שם, יפת וחם, ראשי תיבות משיח. זה היה אמור להיות. הבעיה של נוח הייתה, כידוע, שהוא לא הסתכל על דורו. הוא היה רק בעצמו, צדיק לעצמו, כמו ששמעתי פעם מהרב החוסד, הרב גרינוולד, צבי גרינוולד, אומר, מה זה וישאר אך נוח לבדו? הרי כתוב לבני זה, וימח את כל היקום. אז למה צריך לכתוב וישאר אך נוח לבדו? ודאי שהוא נשאר לבדו. אז הוא אמר, לפני המבול, קראו לו, קבועית קידוש עשה צדיק, איש צדיק תומים, רבינו נויח. שליטה. אחרי המבול, אוי צדיק, אוי סתומים, וישאר רק נויח. לבדו. איפה זה מרומז שהוא לא שם לב לכל העולם? באמצע מנחם יש נויח. אבל הוא לא הביט אחריו, מאחריו, מהדורות עברו, והוא לא הביט לפניו, מהדורות שיהיו. אז נפל לו המם שמאחוריו, המם שלפניו נשאר רק נויח. ולכן חלומו היה לתקן אחר המבול, להוליד בן רביעי, שיהיה במדרגה סצילות. זה הוא רצה לתקן. וכאן חם סיכל את תוכניתו על ידי מזימתו של חם, וגרם שהעניין של הגאולה התמשך ועבר אחר כך לדורות הבאים, לאברהם אבינו, והעם היהודי, שהוא הדרגה של הצילות, שיצא ממנו, ועד שנזכה לביאת הגואל, שגם שמו מנחם, להחזיר את הקלקול שהיה מחטא עץ הדעת, ואחר כך מחטא של חם עם אביו, ולהביא את העולם לשלימות, שכמו שהיה בתוך התיבה, וגר זאב עם כבש, ותבוא הגאולה השלמה במרב ימינו אמן.